שלום, חג שמח. זה שוב דוקטור יונתן בן טוביש. היום יום חג, י"ט כסלו, חג גאולה, ראש השנה של החסידות. ואני שמח להקליט עוד הרצאה מרתקת על העניין של לכשיפוצו מעיינותיך החוצה. זהו זמן של גאולה. ידועה האמירה של הבעל שם טוב כשהייתה לו עליית הנשמה והוא הגיע להיכלו של משיח ושאל אותו, מתי קאת תימר? מתי אדוני מגיע? מתי מגיעה הגאולה? מתי אדוני מגיע? ואמר לו המשיח, לכשיפוצו מעיינותיך החוצה. זאת אומרת שבעצם בתורת החסידות שאותה גילה בעל שם טוב וכתב אדמו"ר הזקן, ספר התניא הקדוש ועוד ספרים אחרים, בעצם כאשר הידע הזה של פנימיות התורה שאותו גילה בעל שם טוב אדמו"ר הזקן וגם כל הרבים של חב"ד עד לנשיא הדור הנוכחי הרבי מלובביץ', הידע של פנימיות התורה הזאת, אמר המשיח, לכשיפוצו מעיינותיך, לכשהידע הזה והחסידות ופנימיות התורה תצא החוצה ותופץ בכל רחבי העולם, אז תגיע גאולה. הרבי נשיא הדור מדבר על זה שבעצם ההבדל בין גלות וגאולה זה האות א', האות א' זה אלופו של עולם. הרבי אומר שהגאולה כבר כאן, צריך רק לפקוח את העיניים ולראות. ובעצם השיחה של היום, ההרצאה המרתקת של היום, אגב, זה אחרי שוב הפרסום של הספר פיזיקה אלוקית באנגלית, אנחנו עושים מאמצים לתרגם אותו גם לעברית, ומתורגם גם בשפות אחרות בכל רחבי העולם. הספר הזה בעצם מתאר את המהפכה המדעית שקורית היום, והמהפכה המדעית שקורית היום של הפיזיקה האלוקית, היום אני הולך לדבר בדיוק על העניין הזה שהגאולה כבר כאן, זהו זמן של גאולה, צריך לפקוח את העיניים ולראות. אז בשביל להתחיל להסביר את העניין הזה בקצרה, ראשית, בשתי מילים, אני רוצה להסביר את המהפכה המדעית שקורית היום בעולם. בעצם במאה השנים האחרונות ישנו משבר מאוד גדול במדע, מזמן של איינשטיין לפני 100 שנים, ב-1919, היה את התיקוף הידוע של אדינגטון, אסטרונום אנגלי ידוע, של התיאוריה של איינשטיין. וזה רלוונטי לנו בגלל שבקצרה אני אומר שכאשר המדע, אמר הפילוסוף של המדע הידוע, תומאס קון, שבעצם המדע מתפתח בקפיצות, בדילוגים. זאת אומרת שבמילים אחרות יש זמן שבו המדע מתפתח בתוך תפיסה מסוימת, פרדיגמה מסוימת, כמו למשל לפני המהפכה של איינשטיין של תורת היחסות. תורת היחסות הכללית מדברת על הגלקסיות והכוכבים והיקום בגדול. לפני המהפכה הזאת שקרתה לפני 100 שנים, שוב ב-1919, אדינגטון תיקף ניבוי ספציפי של התיאוריה של איינשטיין, שהיה שונה מהניבוי או מה שבעצם קבעה התיאוריה, הפרדיגמה שהייתה לפני איינשטיין, שזה היה המכניקה הקלאסית, התיאוריה של ניוטון. ומה שתומאס קון מלמד אותנו, שכשהמדע מתפתח, הוא בעצם מתפתח בזמן מסוים, כמו למשל במאה ה-19, התפיסה המדעית, התיאוריה המדעית, הייתה תיאוריה שניוטון גילה אותה של מכניקה קלאסית, וזה עבד לאיזשהו זמן, הוא קורא לזה פרדיגמה תקנית או מדע תקני. זאת אומרת שבמאה ה-19 הידע של התיאוריה של ניוטון היה משהו שהיה מקובל על המדענים, וחקרו דרכו הנחות מסוימות איך העולם עובד. ואז תומאס קון אומר לנו שאחרי איזשהו זמן התיאוריה הקיימת או הפרדיגמה הקיימת הסטנדרטית היא לא עובדת יותר. אני נתתי את הדוגמה של אדם שנולד בחדר, ובאיזשהו שלב הוא יודע שכל העולם זה החדר, ופתאום הוא שומע דפיקות על הדלת, פתאום משהו פוגע בחלון או נכנס דרך הקיר. אז הוא מבין
שהחדר שלו הוא קיים כמובן, אבל הוא רק חלק מהמציאות, יש משהו מחוץ לחדר. אז בעצם תומאס קון מסביר לנו שכשהמדע מתפתח, אנחנו מתחילים מחדר, ואחרי זה צריך לפתוח את הדלת, ורואים שהחדר קיים אבל הוא בתוך בית, והבית קיים בתוך שכונה וכולי, זו התרחבות של הידע שלנו. אז אנחנו נמצאים בנקודה היסטורית מרגשת, זה מאוד רלוונטי לנושא של ההרצאה היום, שזה זהו זמן של גאולה, לכשיפוץ אומנותיך החוצה, זהו זמן של גאולה. אנחנו נמצאים בזמן מרגש, כי במובן מסוים המהפכה שקרתה לפני 100 שנה, קורית עכשיו. וכמו שאיינשטיין בזמנו קרא למדענים לבדוק את התיאוריה שלו, בעצם לקחת מקרה אחד, ניבוי אחד, במקרה של איינשטיין זה היה, ושל אדינגטון זה היה לגבי היקום של כוכב חמה מסביב לשמש, שלפי התיאוריה של איינשטיין, בגלל היקום של המרחב זמן על ידי מסה, אז הוא ניבא, הוא קבע שהיקום של המסלול של כוכב חמה מסביב לשמש יהיה פי שתיים יותר מעוקם, יותר כמור, מאשר לפי הניבוי של ניוטון. וברגע שאדינגטון בדק את זה וגילה שבאמת זה המצב, שהיקום הוא 1.6 ולא 0.8 כמו שניוטון ניבא, בין לילה התיאוריה של איינשטיין התקבלה ושינתה את העולם, קידמה את הידע שלנו וההבנה שלנו על העולם. היום אנחנו נמצאים במצב ממש מקביל. אני שמח לבשר לכם, וזה מאוד מרגש לכולנו, למדענים ולאנשים שאינם מדענים, ולכל האנושות למעשה, המהפכה הזאת שקורית עכשיו. כי באמת התפרסמו, אגב, חוץ מהספר הזה של הפיזיקה האלוקית, התפרסמו 60 מאמרים בכתבי עת מדעיים. אני פותח כנסים בינלאומיים בפיזיקה שמדבר על הפרדיגמה, על המהפכה המדעית עם התיאוריה החדשה הזאת של הפיזיקה האלוקית וכולי וכולי. אבל בכל מקרה, מה שאני בא להגיד זה שבעצם זה מאוד משמח, כי ממש בזמן האחרון, כחלק מה-60 מאמרים האלה, יצאו מאמרים שלי שמצביעים על כך שבעצם יש כבר מהפכה מדעית, יש כבר תיקוף, כמו עם אדינגטון, יש גם היום תיקוף של הפרדיגמה החדשה הזאת. התיקוף הזה, אגב, בשתי מילים נוגע לשתי תופעות שבעצם התיאוריה החדשה מנבט אותן, והתיאוריה הישנה של תורת היחסות על הגלקסיות ומכניקת הקוונטים על החלקיקים התת-אטומיים לא מסוגלות להסביר. ובעצם הניבויים האלה, לפני שאני אגיע לניבויים האלה, אני רק אגיד בשתי מילים, לב ליבה של התיאוריה החדשה הזאת מדבר על כך שיש הדרך, כשאני אומר שיש משבר במדע ושאיינשטיין בעצם עבד עליו במשך 30 שנה, חיפש תיאוריה שתאחד את תורת הקוונטים שוב על חלקיקים האטומיים ותורת היחסות על הגלקסיות. יש ביניהם סתירה. ואיינשטיין חיפש תיאוריית השדה המאחד שתאחד את שתי התיאוריות האלה. אומרים שאפילו לארז דווי ימשיך לשרבט נוסחאות שמנסות למצוא את הנוסחה הזאת שתאחד את שתי התיאוריות. והתמזל מזלי, או התברכתי בכך שעבדתי על התיאוריה הזאת, גילוי התיאוריה שאיינשטיין חיפש, תיאוריית השדה המאחד. לכתחילה נקרא התיאוריה הזאת, קראתי לתיאוריה הזאת תיאוריית השדה המאחד החישובי, להוקרה לפועלו ולחזונו ולהקדמת דורו של איינשטיין, הקדים את דורו, כאשר הוא הבין שחייבים לאחד את שתי התיאוריות האלה. אז קראתי לתיאוריה שלי תיאוריית השדה המאחד החישובי. לאחרונה היא שינתה את שמה לפיזיקה אלוקית. אבל בכל אופן, הסתירה הזאת שקיימת בין תורת יחסות ותורת הקוונטים, זה בעיה אחת. ובעיה נוספת, זה יודעים, כשמסתכלים על הכוכבים, רואים שהכוכבים הולכים ומתרחקים אחד מהשני, ומתרחקים בקצב יותר ויותר מהיר. זה כמו אדם שממלא בלון או מנפח בלון, והבלון מתנפח יותר ויותר מהר. כדי להסביר את קצב ההתפשטות המואץ הזה, את התרחקות היותר ויותר מהירה של הכוכבים, הגלקסיות אחת מהשנייה, המדע צריך להניח שקיים מה שהוא קורא חומר אפל, אנרגיה אפלה, Dark Matter, Dark Energy. אך כיוון שבמשך שני עשורים לא ניתן היה למצוא את החומר האפל ואנרגיה אפלה, יצא Scientific American, אחד מהז'ורנלים המדעיים המובילים בעולם בחודשים האחרונים, עם כתבה מזעזעת שאומרת שבעצם החומר האפל ואנרגיה אפלה הם כמעט קורסים. זה the last stand of dark matter, dark energy. העמידה האחרונה, הצ'אנס האחרון שיש לאנרגיה אפלה וחומר אפל להוכיח את עצמם, אחרת צריך לבטל אותם. ואני באמת, באחד מהשישים מאמרים האלה יותר,
יותר ממאמר אחד, וגם בכנסים בינלאומיים ובשני ספיישל אישוז, עלונים מיוחדים. עשיתי מה שהלכתי אחרי הדוגמה של איינשטיין במובן מסוים, וטענתי שחומר אפל ואנרגיה אפלה לא קיימים, צריך לבטל אותם, כמו שאיינשטיין ביטל את האתר שחשבו שקיים במשך הרבה זמן, לא מצאו אותו, ואיינשטיין ביטל אותו והביא את תורת היחסות שחוללה מהפכה במדע. אז ראשית, כדי אנחנו, המדע נמצא במשבר בגלל ששתי התיאוריות, תורת היחסות, תורת הקוונטים, סותרות אחת השנייה, כיוון שהמדע לא יודע להסביר את קצב ההתפשטות של היקום. חומר אפל ואנרגיה אפלה שלמעשה לא קיימים לפי התיאוריה החדשה, אמורים להיות עד 95, להוות עד 95% מכל החומר והאנרגיה ביקום, וזה מצב בלתי נסבל בשביל המדע שהוא עומד על, כמו על קירי תרנגולת, 95% מכל החומר והאנרגיה שאמורים להיות שם לא נמצאים. התיאוריה שלי בעצם, ואני רוצה להוביל אותנו לנושא של ההרצאה, שזה זמן של גאולה. התיאוריה החדשה באה ואומרת שלמעשה הדרך ליישב את הסתירה הזאת והדרך להקפיץ את המדע קפיצת מדרגה גדולה, זוכרים, להגדיל, לפתוח את הדלת ולראות שהחדר נמצא בתוך בית והבית בתוך שכונה והשכונה בתוך עיר וכו', הדרך לעשות את זה זה בעצם על ידי גילוי של עקרון על, אני קורא לו עקרון תודעתי חישובי אוניברסלי, והעקרון החישובי תודעתי אוניברסלי הזה, שהוא עקרון על, בשפה דתית היינו אומרים כוח אלוקי, הכוח האלוקי, העקרון התודעתי החישובי אוניברסלי, בעצם שהצגתי אותו באות י', מופיע גם כאן על הכריכה של הספר, לזכרו של, כרגע זה לזכרו של רב נחשון מחברון הצייר הידוע, שצייר את התמונה המדהימה הזאת. בכל אופן, אז היוד הזה, המהווה, העקרון התודעתי חישובי אוניברסלי, מהווה את כל היקום בו זמנית כתמונה תלת ממדית, והוא עושה את זה בקצב מאוד מאוד מהיר של הרבה ביליונים ואפילו טריליונים של פעמים בשנייה. וזאת אומרת שיש לנו רצף מאוד מהיר של תמונות, קצת כמו בסרט, אני משתמש גם במשל של הסרט, ובעצם העקרון תודעתי חישובי אוניברסלי מהווה את כל היקום כסדרה של תמונות, כל פעם הוא מהווה את כל היקום כתמונה, ואחרי זה כל היקום נמס בחזרה על הכוח האלוקי או לעקרון התודעתי אוניברסלי, וזה קורה בקצב של הרבה ביליון של פעמים בשנייה. למה זה חשוב לנו, מה זה אומר, ואיך זה קשור לעניין הגאולה? אז בעצם המודל הישן של תורת היחסות, תורת הקוונטים, הניח שהעולם הוא בעצם עולם שמתנהל על פי סיבה ותוצאה חומריים. זאת אומרת, המדעי הישן בא ואמר של איינשטיין, תורת היחסות, שהוא חלק מהפרדיגמה, מהתפיסה הישנה שהיא חומרנית והיא סיבתית, בא ואמר איך נוצר העולם? על ידי מפץ גדול. מפץ גדול זה מניחים שהיה איזשהו אירוע גרעיני שיצר את כל החומר והאנרגיה והשמשות והגלקסיות וגם את כדור הארץ. הכל נוצר כתוצאה ממפץ גרעיני, ממפץ גדול או אירוע גרעיני ראשוני, והוא יצר את כל השמשות והגלקסיות והכוכבים, והוא גם דחף את הכל, את כל היקום בשביל להתפשט. ההנחה הזאת שהיא חומרנית סיבתית, אותה מבטלת את הפרדיגמה החדשה. והיא באה ואומרת, בעצם זה לא סיבה ותוצאה. אני נותן את המשל היפה של סרט, אפרופו דיברנו על סרט, אם היינו רואים בסרט שיש לנו כוס חרסינה שיש בה מיץ, ואנחנו רואים את הפלאפון שהוא בעצם פטיש במשל הזה, ואנחנו רואים פטיש שמכה את הכוס, ואחרי זה הכוס נשברת, בעצם אנחנו, והמיץ נשפח, אנחנו חושבים בפשטות, כשאנחנו מסתכלים על זה, שיש כאן סיבה ותוצאה. נשאל אתכם מה גרם לשבירה של הכוס והשפיכה של המיץ, הייתם אומרים, זה הפטיש שמכה בו. אבל אם אנחנו מעיטים את הסרט, אנחנו רואים שבכל תמונה, בתמונה הראשונה הם הופיעו במרחק מסוים, ואחרי זה הם התקרבו, ואחרי זה הם התקרבו עוד, ואחרי זה הם נגעו אחד בשני, או הפטיש נגע בכוס, ואחרי זה אנחנו רואים את הכוס שבורה, זה, בכל תמונה הם מוצגים בו זמנית, וכיוון שהם מוצגים בו זמנית, לא משנה אם הם במרחק או כשהם נוגעים אחד בשני, כיוון שהם מוצגים בו זמנית, אנחנו מגיעים למסקנה שלמעשה לא יכולה להיות סיבה ותוצאה, כי הם ביחד. וגם בין התמונות לא יכולה להיות סיבה ותוצאה, בגלל שהכל נמס, גם הכוס וגם הפטיש, נמסים לעקרון על הזה. אז לכן הפרדיגמה החדשה, שאני קורא לה פרדיגמה לא סיבתית, היא בעצם באה ואומרת,
הסיבה והתוצאה וההנחה שהכל מתנהל על ידי חומר ואינטראקציה, סיבה ותוצאה בין חומרים שונים או דברים חומריים שונים, היא בטלה, היא לא יכולה להתקיים. ברגע שגילינו שהעקרון על, עקרון חישובי או תודעתי אוניברסלי, מהווה את כל היקום בו זמנית, למעשה ביטלנו תיאוריה חדשה, פרדיגמה חדשה של הפיזיקה האלוקית, ביטלה את הסיבה והתוצאה ואת האינטראקציה החומרנית, מה שנראה לעיניים שלנו. אגב, איינשטיין נחשב לאחד משני הגאונים הגדולים של המדע, הוא וניוטון, אמר, היה לו הרבה ציטטות מדהימות, ואחת הציטטות הייתה ש-common sense is only that which is common to the senses, שמה שנראה לנו פשיטה, שהוא באמת קיים או שהוא ברור לנו מאליו, זה רק בגלל שככה חונכנו, ככה אנחנו רגילים לתפוס את העולם, זה לא אומר שזאת אמת. ובאמת המהפכה שהוא עשה, סופר עליו שאפילו בתור ילד הוא דמיין איך העולם היה נראה אם הוא היה רוכב על קרן אור. והוא שינה את כל התפיסה שלו ואחרי זה שלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתחיל להתרגל, בייחוד במהפכה הזאת שקיימת עכשיו, ובמיוחד אנחנו מדברים על לפקוח את העיניים ולראות את המציאות, ולהבין שזה זמן של גאולה, בדיוק מה שאמר אדמור הזקן, ובספר התניא, שהיום אנחנו חוגגים את ראש השנה של החסידות, יום השחרור שלו מהמאסר, ואת הבעל שם טוב שאמר לך שיפוץ ממנו יותר חוצה, אנחנו צריכים להתרגל לפקוח את העיניים ולפקוח את הראש, לפתוח את הראש. ובעצם מה אנחנו באים ואומרים? שבעצם אז איך העולם מתנהל? לפי הפרדיגמה החדשה, אם זה לא סיבה ותוצאה, איך העולם מתנהל? אז הדבר המרתק בתיאוריה החדשה, שהוא למעשה מראה ממש את אותה אמת שגילתה החסידות כבר לפני 250 שנה, ושהייתה ידועה בעם ישראל, תורה שניתנה למשה בהר סיני, גם פנימיות התורה ניתנה למשה, וזה ניתן, אחרי זה זה התגלה על ידי הרשב"י והאריז"ל והבעל שם טוב והאדמו"רים של חב"ד ועוד צדיקים אחרים ידעו ויודעים על זה. אז הידע החדש הזה מביא לעולם היום גם במדע, בעצם אומר, אז העולם לא מתנהל בסיבה ותוצאה. איך הוא מתנהל? העולם מתנהל על ידי בעצם מה שקוראים בחסידות השגחה פרטית. השגחה פרטית זה אומר שבעצם הכוח האלוקי או העקרון התודעתי אוניברסלי, בגלל שהוא מהווה בו זמנית את כל היקום, ובין תמונה לתמונה כל היקום נמס בחזרה לעקרון התודעתי חישובי אוניברסלי, למעשה אנחנו מבינים שמה שבאמת מגלגל את היקום זה לא איזה אינטראקציות חומריות בתוך היקום, אלא זה העקרון על זה, העקרון התודעתי חישובי אוניברסלי, שהוא למעשה יוצר סדרה של תמונות ומהווה ומפתח את היקום. יש כאן תפיסה חדשה מדהימה, ולפני שאני אומר את זה אני אגיד בשתי מילים שיש כבר תיקוף, כמו שאמרתי, של שני ניבויים של התיאוריה החדשה, זה התפתחות של השנה האחרונה, שבו שני ניבויים של התיאוריה החדשה, אחד שמדבר אפרופו על קצב ההתפשטות המואץ של היקום, זוכרים? אמרנו שבפרדיגמה החדשה חשבו שזה עניין של חומר אפל ואנרגיה אפלה, לא מוצאים אותם, ואני ביטלתי אותם בתיאוריה החדשה, בדיוק כמו שאיינשטיין ביטל את האתר עם המהפכה של תורת היחסות. אז ההסבר של התיאוריה החדשה, של הפיזיקה האלוקית, של ההתפשטות המואצת של היקום, בעצם נובע מזה שהעקרון על, עקרון תודעתי חישובי אוניברסלי, או הכוח האלוקי, מהווה בכל פעם שהוא מהווה את התמונה של היקום, את המציאות של היקום כתמונה תלת-ממדית לזמן מאוד קצר, הוא מוסיף מרחיב את התמונה. זאת אומרת, כל תמונה היא יותר גדולה מהתמונה הקודמת, ויתרה על כך, יש הנחה שבזמנים מסוימים שבהם, כיוון שהעקרון על הוא עקרון תודעתי חישובי אוניברסלי, תודעתי אוניברסלי, אז יש הנחה שבזמנים מסוימים, כמו בראש השנה היהודי, יש בעצם, בגלל שמיליונים של בני אדם, של יהודים, מתמקדים ומתפללים לעקרון, לכוח האלוקי, שבשפה מדעית זה עקרון תודעתי אוניברסלי, יש קפיצת מדרגה בזמן הזה של ראש השנה, יש קפיצת מדרגה, יש האצה לא רציפה של קצב ההתפשטות של היקום. את הדבר הזה כבר אוששו, לא לגבי ראש השנה, אני קראתי לקוסמולוגים ואסטרונומים לבדוק שזה באמת קורה בראש השנה, את זה עדיין אני מחכה לתוצאות ולאישוש של הדבר הזה, אבל האמירה יותר רחבה שמבדילה את התיאוריה החדשה מהפרדיגמה החדשה, הישנה של איינשטיין, של תורת היחסות, שיש קפיצות מדרגה או שהקצב של ההתפשטות של היקום משתנה. צריך יהיה לבדוק כמובן שזה קורה בראש השנה, אבל כבר מה שיודעים
זה זה שבאמת יש שינוי משמעותי בין קצב ההתפשטות של היקום לפי המדידות המדידות של קוסמולוגים כשמודדים את קצב התפשטות היקום בראשיתו, קוראים לזה background radiation, יש איזושהי קרינה שחושבים שנובעת מהמפץ הגדול. שוב, יש לי אתגור של הנחה מסוימת בעניין של המפץ הגדול, אבל בכל מקרה, כשבודקים את קצב התפשטות של היקום בתחילת היקום, לפי ההבנה הקיימת היום, ומשווים אותו לקצב ההתפשטות של היום, רואים שיש פער גדול, וזה כבר אישוש של התיאוריה, ולכן התיאוריה הזאת, ויש עוד אישוש שקשור בפרוטון רדיוס פאזל, אני לא אכנס לזה כרגע, שני אישושים, שני תיקופים של התיאוריה החדשה הזאת, שהיא תיאוריה בעצם יותר נכונה ויותר תקפה, והיא למעשה כוללת, דיברנו על חדר ובית ושכונה, התיאוריה החדשה של הפיזיקה האלוקית כוללת מרכיבים מסוימים של תורת היחסות, תורת הקוונטים, משכפלת תוצאות שהיו כבר ושידועות לנו בתורת היחסות הקוונטים, אבל היא למעשה מרחיבה את ההבנה שלנו. אז היא התיאוריה הנכונה, היא התיאוריה התקפה היום, ועכשיו זה מוביל אותי בעצם לדבר על הגאולה כבר כאן, לפקוח את העיניים, הגאולה כבר כאן. אז בעצם אמרנו שהיקום מתהווה ומתפתח לא על ידי מפץ גדול, גם דרך אגב התיאוריה של דרווין בעצם בטלה, כי היא גם כן מבוססת על סיבה ותוצאה, אולי אני אקדיש לזה גם הרצאה שאני אדבר על זה, אבל ההבנה היא שהיקום מתפשט ומתפתח כתוצאה מהכוח האלוקי או מהעיקרון התודעתי אוניברסלי, שבעצם מהווה את הסרט הזה ומפתח אותו. אז למשל אחת ההבנות היא, ואני נותן משל, אני אומר שכמו שאנחנו רואים ביהדות, בחסידות, סוף מעשה במחשבה תחילה. וכמו שאני נותן משל, שכמו ששבו בנפשכם שיש מלך, או היה מלך שרצה לבנות ארמון יפהפה, והוא לקח ארכיטקט שהיה ידוע כארכיטקט נפלא, והארכיטקט הזה, לפני שהוא יזמין את הבנאים ואת הסטטים ואת כל מי שבונה את הארמון, לפני שאבן אחת תושם בארמון הזה או תיבנה בשביל להתחיל לבנות את הארמון הזה, לפני כל פעולה שקשורה בבניית הארמון, חייב להיות לארכיטקט תמונה ותוכנית על, בלופרינט, של איך נראה הארמון, איך בונים אותו, איך הוא בנוי. אז המשל הזה הוא משל בתיאוריה לרעיון שכיוון שיש לנו כאן סרט באופן מטאפורי, שיש כאן בנייה של היקום או התפתחות של היקום על ידי העקרון החישובי תודעתי אוניברסלי, ושהוא למעשה מפתח תמונה ואחר כך עוד תמונה ואחר כך עוד תמונה, ומה שמוביל להתפתחות היקום היא בעצם העקרון על הזה, אז באותה צורה שארכיטקט יהיה לו תמונה ברורה של התוצאה הסופית של הארמון היפהפה, לפני שיתחיל להורות לבנאים לבנות את הארמון, כך באותה צורה, גם בתיאוריה הזאת מדובר על זה שסוף מחשבה תחילה, זאת אומרת שהעיקרון על החישובי התודעתי אוניברסלי או הכוח האלוקי, הייתה תמונה ועדיין יש מטרת על, מטרה יעד של התפתחות היקום. למעשה יש כאן תוכנית סדורה מראש של עיקרון החישובי התודעתי אוניברסלי או של הכוח האלוקי, להוות את היקום בצורה כזאת שמובילה למטרת העל, ליעד הסופי, שזה עולם, גם בחסידות, עולם מלשון נעלם, עולם שנראה כעולם חומרי וגשמי, אבל באמת באמת הוא עולם שמהווה על ידי הכוח האלוקי הזה, או על ידי העקרון התודעתי אוניברסלי, והיעד הסופי שאליו מוביל כל התפתחות היקום, אני אדבר על זה בשתי מילים, היעד הסופי הוא יעד של גאולה. זאת אומרת, עולם שבסופו מהיעד שהוא מגיע אליו יקום, ועולם שמגיע ליעד הסופי, למטרת העל, שהיא מצב של גאולה. מצב של גאולה זה מצב שבו האנושות כולה ובני האדם מכירים בקיום של מציאות אחת. בשפה דתית אנחנו אומרים אין עוד מלבדו, אין עוד מלבד הקדוש ברוך הוא. שפה מדעית, כשהאנושות, המדע והאנושות יגיעו למצב שבו
יהיה ברור, זה מה שקורה עכשיו עם, עם הפיזיקה האלוקית, שקיים רק עקרון על אחד, עקרון תודעתי חישובי אוניברסלי, והוא מהווה את היקום, והוא מקיים את היקום, ומהווה אותו הרבה ביליון של פעמים בשנייה. המצב הגאולתי הוא מצב שבו האמת הזאת של הקיום של מציאות אחת, שהיא המציאות של העקרון התודעתי אוניברסלי, תודעתי חישובי אוניברסלי, זאת תהיה ההבנה והתפיסה והחיים האנושיים יתנהלו על פי ההבנה הזאת. והמצב הגאולתי, כיוון שהעקרון על הזה מאופיין על ידי מוסריות, על ידי אחדותיות, על ידי שלום וטוב, אנחנו אומרים בשפה הדתית טוב ומטיב, אנחנו יודעים על הקדוש ברוך הוא שהוא טוב ומטיב לכל. בכל מקרה, כאשר האנושות תגיע למצב שהיא מכירה בקיום של העקרון התודעתי החישובי האוניברסלי, או הכוח האלוקי, שהוא המציאות היחידה, אני תכף אדבר על זה, והאנושות תחיה במובן מסוים את המאפיינים ואת לפי ההכרה הזאת, שיש מציאות על אחת, שהיא מציאות של, שהיא טובה ומיטיבה, שהיא מציאות מוסרית, שהיא מציאות שאכפת לה, והיא פועלת על מנת לעזור לנו, לכל בן אדם ולאנושות כולה, לפעול בצורה מוסרית, להכיר בכך שכולנו חלק מאותה מציאות על, זה מצב של גאולה. ואז בעצם מה שאנחנו רואים שהפרדיגמה החדשה, המהפכה הזאת שקיימת במדע היום, היא מהפכה שמכירה בכך שכל היקום נוצר לכתחילה על מנת להביא את היקום למצב של גאולה. בעצם מדובר על זה שהכוח האלוקי או התודעה החישובית האוניברסלית חישבה ותכננה מראש לייצר יקום שמתחיל מדומם, צומח, חי, מדבר, זה אדם, עם ישראל, ומוביל אותנו לגאולה, למצב שבו בעצם האנושות מכירה בעיקרון על הזה, ומכירה במאפיינים הבסיסיים וחיה את החיים על בסיס המאפיינים האלה של שלום, הרמוניה, מוסריות, טוב. ואנחנו בעצם נמצאים בנקודה הזאת. זאת אומרת, כאשר המדע בא ואומר שהעולם לא נוצר על ידי חומר, על ידי סיבה ותוצאה, שהעולם מהווה כל הזמן על ידי העקרון התודעתי אוניברסלי. יש שני עקרונות שאני לא אכנס להם לעומק, אני רק אגיד מה הם אומרים, מה המסקנה שלהם. שני עקרונות בתיאוריה החדשה, שאומרים שכיוון שהדבר היחידי שנשאר כל הזמן קבוע, היוד שמייצג בעצם את העקרון החישובי תודעתי אוניברסלי, הוא קיים כל הזמן. הוא קיים בזמן שהוא מהווה את התמונות, ולמעשה מחשב ומהווה כל תא בגוף שלנו, כל כוכב לכת, כל צמח, כל אבן. הוא מהווה את הכל, מחשב ומהווה את הכל בו זמנית. כיוון שהיוד הזה, העקרון על, העקרון החישובי תודעתי אוניברסלי, נמצא בזמן התמונות, שהוא מהווה את התמונות ומחשב כל נקודה ביקום, וכיוון שהעקרון על היוד הזה נמצא גם בין התמונות, בין התמונות תזכרו שהיקום נמס ולמעשה נמוג בחזרה לעקרון על הזה, זאת אומרת שהיקום לא קיים, התאים בגוף שלנו והמכונית שלנו והבית שלנו וכל החופצים והחיות שמסביבנו הם לא קיימים כל הזמן, הם קיימים לזמן מאוד קצר כשהם מעווים על ידי היוד הזה, על ידי עקרון חשיבי תודעתי אוניברסלי, ואז הם נמסים בחזרה. אז כיוון שמה שקיים כל הזמן זה רק היוד, זה רק העקרון החשיבי התודעתי אוניברסלי, לעומת שהוא נמצא גם בזמן שהוא מהווה את התמונות וגם בין התמונות. לעומת זה, התמונות או היקום והגוף שלנו והחפצים והחיות והצמחים שמסביבנו וכוכבי הלכת שנמצאים ביקום, הם נמצאים רק בזמן התמונות. אז יש להם קיום שהוא זמני, הוא לא קבוע. ולכן השני העקרונות האלה בתיאוריה באים ואומרים, מצביעים בעצם על, בשפה דתית היינו אומרים על אחדות השם, בשפה מדעית על העובדה שיש רק מציאות אחת, והמציאות האחת הזאת היא מציאות תודעתית חישובית אוניברסלית, שהיא קיימת כל הזמן. והיא מתלבשת, היא מופיעה או יוצרת, היא מתלבשת כיקום, כגוף שלנו, כדומם, צומח, חי, מדבר, היא מתלבשת ומופיעה כיקום לזמן קטן, ואחרי זה היא חוזרת לעצמה, היא בכל אופן המציאות היחידה שקיימת זה המציאות על הזאת, העקרון החישובי תודעתי אוניברסלי. אז בעצם אנחנו נמצאים בזמן של גאולה, כי מה שאנחנו מבינים
זה שכרגע כשהמדע עושה את המהפכה המדהימה הזאת מהפרדיגמה הישנה שהניחה שהיקום נוצר על ידי מפץ גדול ושהוא בעצם עשוי מחומר, הפרדיגמה החדשה, המהפכה של הפיזיקה האלוקית, באה ואומרת לא כך הוא. היקום למעשה הוא בעצם רק עקרון מהווה וקיים כביטוי של העקרון על של המציאות החישובית תודעתית אוניברסלית, או העקרון החישובית תודעתי אוניברסלי, או הכוח האלוקי, אותו דבר בשפה דתית. המציאות האמיתית של היקום ושל הגוף שלנו ושל כל מה שנמצא מסביבנו היא באמת רק מציאות אחת. היא מציאות יותר גבוהה של העקרון על העקרון החישובי תודעתי אוניברסלי, והוא זה שכמו הארכיטקט שדיברנו עליו, היה לו ויש לו עדיין תוכנית להוות את העולם. הוא מהווה את העולם כל כך הרבה פעמים בשנייה שאנחנו לא מודעים לזה, אבל ניתן לבדוק את זה ויש אישושים ראשונים לדבר הזה. אז המציאות על הזאת, שהיא זאת שקיימת, רק היא קיימת, היא מתבטאת כיקום פיזי בזמן מסוים, והיא חוזרת לעצמה או נמצאת ללא היקום הפיזי בין תמונה לתמונה. יש מציאות על אחת, והמציאות על אחת הזאת שגם מהווה את היקום ומפתחת היקום, מובילה את היקום למצב של גאולה, ואנחנו למעשה בפתחה של הגאולה, זה זמן של גאולה. זה מתחבר למה ליום הקדוש והמיוחד הזה, שבו אדמו"ר הזקן, הבעל שם טוב, אדמו"ר הזקן, הרבי, נשיא הדור, באים ואומרים לנו שבעצם אין עוד מלבדו, שבעצם יש מציאות מעל אחת, ושהמציאות הזאת היא מציאות שכל יהודה הוא להביא את האנושות ואת היקום כולו למצב של גאולה. ואנחנו ממש בזמן של גאולה, כי כשהמדע בא ומגלה לא הספקתי לדבר על זה, נדבר על זה בסרטונים הבאים, אבל כשהמדע בא ומגלה שהמציאות היחידנית הזאת של העקרון התודעתי חשובי אוניברסלי מאופיינת על ידי מוסריות, שכל מעשה שלנו, הרמב״ם הקדוש בא ואומר שיהודי ואדם צריך לראות את עצמו במצב שהוא וכל העולם מוטלים על כף המאזניים, וכל מעשה טוב של יהודי או של אדם מטה את עצמו ואת כל היקום לכף זכות. והרבי נשיא הדור אומר לנו שכל מעשה טוב, כל מצווה, כל מעשה טוב שלנו מקרב את העולם לגאולה. אנחנו בעצם בזמן של גאולה, כי זמן של גאולה זה מצב שבו המדע, וכרגע אני גם כתבתי את הספר הזה של הפיזיקה האלוקית בשביל כל האנושות, לא רק בשביל מדענים, המדע ודרכו גם כל האנושות מכירה בכך שלמעשה יש, אין עוד מלבדו, שיש רק מציאות על אחת של עקרון תודעתי חושב אוניברסלי, והמציאות העל הזאת היא בעצם מאופיינת על ידי חשיבות העקרון המוסרי, מה שהרמב"ם אומר שכל מעשה שלנו מטה את העולם לכף זכות. בתיאוריה הזאת, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל התיאוריה הזאת מדברת על כך שיש מספר עתידים אפשריים לכל אדם, לפי הבחירות המוסריות שלו הוא בוחר לפעול בצורה מוסרית לאדם אחר או ליהודי אחר, זה יגרור שהמציאות על תבחר עבורו עתיד גם כן טוב, שתגמול לו במובן מסוים על המעשה הטוב שהוא עשה, ולהפך. אז זה זמן של גאולה, זמן של גאולה בגלל שבעצם המדע ודרכו גם האנושות מכירה, בתפילת עלינו לשבח אנחנו אומרים יכירו וידעו כל יושב ותבל כלך תיכה כל באר תשבה כל לשון, זה בשפה דתית. בשפה מדעית אנחנו מתחילים להכיר בכך שיש מציאות על אחת, כוח אלוקי או עקרון תודעתי אוניברסלי חישובי שלמעשה מהווה את העולם, דואג לעולם, הוא עקרון מוסרי, הוא טוב ומטיב, ואנחנו מתחילים לחיות גאולה, להיות בזמן של גאולה, כי אנחנו מבינים שאין עוד מציאות אחרת ושאנחנו צריכים לפעול בצורה מוסרית אחד כלפי השני, ומעשה טוב שלנו מקרב את העולם למצב של הגאולה, ואנחנו צריכים לפקוח את העיניים ולראות במובן מסוים, כמו שהרבי נשיא הדור אומר לנו, שאנחנו נמצאים כבר בגאולה. כשנפקח את העיניים וכשהמדע פוקח היום את העיניים ומתחיל להבין שאין חומר, חומר הוא זמני, חומר הוא ביטוי של העקרון על, שאנחנו כולנו חלק מאותה מציאות על, ושכמו שאדם לא ייקח את יד ימין לפגוע ביד שמאל כי זה חלק מאותו אדם, כך גם בזמן הגאולה שאנחנו מתחילים אותה כרגע, או שהרבי אומר לפקוח את העיניים ולראות, המדע פוקח את העיניים והאנושות פוקח את העיניים ורואה שאין עוד מלבדו, שיש מציאות על אחת, שהמעשים הטובים שלנו, שהפעולות שלנו אחד כלפי השני כחלק מאותה מציאות על טובה ומיטיבה ומוסרית, זה למעשה זמן של גאולה.
אז אני מאוד מאוד שמח להציג את זה ביום הקדוש הזה, י"ט כסלו, ראש השנה של החסידות. ובדיוק כמו שנשיא הדור, הרבי מלובביץ' אומר לנו, כל מה שנותר לעשות זה לפקוח את העיניים ולראות. זה זמן חג, זה זמן שבו האדמו"ר הזקן יצא מהמאסר על ידי זה שהוא הפיץ את המעיינות החוצה. וכמו שאמרנו בהתחלה, כאשר הייתה עליית נשמה לבעל שם טוב, והוא שאל, אה, מתי קאתי מר? מתי משיח מגיע? מתי אתה מגיע? מר הולך שיפוצו מעיינותיך החוצה. ובעצם אנחנו עם התיאוריה המדעית הזאת, זה הפצה של מעיינות לחוצה של החוצה, כמו שרבי נשיא הדור מעודד את כולנו לעשות. אז חג שמח.